אתה יודע שאנחנו חונכים כאן פינה חדשה היום, כן. שבה אנחנו נעסוק מדי שבוע בגלל הבחירות המוניציפליות כן. בעיר. והיום אנחנו עם חולון. כן. ואיתנו באולפן דודי טל, שהוא עורך גל גפן. שלום דודי. יש בחולון ראש עיר מיתולוגי, מוטי ששון, כמה? 20 שנה? 30 שנה, 30 שנה כבר. יכול להיות שאנחנו רואים פה את אולי תום עידן מוטי ששון? יכול להיות שזה תהיה שירת הברבור, כן, של מוטי ששון. האמת שאני קצת סקפטי לגבי זה, יש 7 מתמודדים השנה בחולון. כן. זה כמו נתניהו, הוא ככה חולש על זה היטב. לא, זה לא הסיפור פה. העניין הוא שיש 7 מתמודדים באמת בחולון, ומכל קצוות הקשת הפוליטית שם, גם מועמדים עצמאים וגם מועמדים מטעם מפלגות. העניין הוא שמה שקורה שם זה שהם אף פעם לא מתאחדים אחד עם השני, וזה בדיוק מה שקרה בבחירות הקודמות. גם הבחירות הקודמות, הרוח נשבה שם ואמרו, די מוטי ששון, ואולי הגיע הזמן שהוא ילך הביתה, וזה וזה וזה, והיו בחירות שניות, היה סיבוב שני בעיר. הוא בסוף ניצח שם, כי אף אחד מהם לא הצליח באמת להרכיב איזושהי קואליציה נורמלית וללכת אחד עם השני, פשוט כל אחד מהם עם האגו שלו, וזה בדיוק מה שקרה שם. אז יכול להיות שזה גם מה שיקרה פעם, סיבוב שני בטוח יהיה שם. אבל רגע, אבל בסופו של דבר אנשים בוחרים ראש עיר באופן פרסונלי מן הסתם. עכשיו, אז זה שנגיד מתמודד אחד שפרש, שיאמר, תעבירו את כל קולותיי למתמודד השני, לא אומר שזה מה שקורה בפועל. ברור שלא. בסופו של דבר, יכול להיות שדעתי אולי לא נוחה ממוטי ששון, אבל גם המתמודד השני דעתי פחות נוחה. זה גם נכון. אני רוצה להזכיר את המתמודדים שמתמודדים שם הפעם. יש לך גם את עורך דין ניסן סחרי שמתמודד כמועמד עצמאי, ואת מוטי ששון שכולנו מכירים באמת כבר כל כך הרבה שנים, ויש את ענת כינורי שהיא בעלת עסק, ומורן ישראל שהוא חבר מועצת העיר וכבר בפעם השנייה מתמודד. שי קינן, לפי כל הסקרים שם, באמת הוא אחד המתמודדים הבולטים, והוא גם כן מתמודד הפעם, ויש את יעקב מזרחי שחבר מועצת העיר, ועורכת דין, סליחה, דוקטור קרן גונן שחזרה לארץ אחרי שנתיים, והיא מתמודדת לראשות העיר שם. זאת אומרת, זה באמת. יש השפעה או השלכה על הזהות הפוליטית האידיאולוגית של, או שזה באמת מוניציפלי לחלוטין? אני לא בטוח, אני חושב שבבחירות האלה אנחנו כן נראה השפעה. אני מבינה שזה כן מפלגת ליכוד הפעם, נכון? זהו, תהיה דומיננטי. אז זהו, אנחנו, בחולון כן, ככל הנראה מה שיהיה בעצם זה שמפלגת הליכוד בפעם הראשונה שם תזכה, אחרי 30 שנה, מוטי ששון הוא בעצם מפלגת העבודה. הוא מזוהה מפלגת העבודה כבר כל כך הרבה שנים. וכמו שהרוחות מנשבות שם, הליכוד באמת ייקח את הבחירות בעצם. למרות ששי קינן, שהוא בעצם מועמד מטעם הליכוד כביכול, לא מזוהה להגיד בעצם שהם בליכוד, אבל הליכוד אומר באופן חד משמעי שהם תומכים בו בעצם. לא, אבל תגידי, כשאת מצביעה למועצה מקומית, את מצביעה לפי שיוך מפלגתי? אני אגיד לך למה כן, כי בטח, זה שונה, זה שונה בבחירות האלה, זה יהיה קלאס מנהל מחיר. על הערכים ועל האווירה ועל הרוח, כי אנחנו יודעים... לא, אבל חשוב לך אם הוא מהליכוד או מהעבודה או ממרץ, אם הוא ראש עיר טוב. בבחירות הנוכחיות זה הופך להיות משהו שהוא הרבה יותר עקרוני. זה יהיה משהו הצביעו למוטי ששון, אידיאולוגית או לא אידיאולוגית, זה לא משנה עכשיו את הבחירות האלה בעצם. גם הקהל בחולון, זאת אומרת, אם אנחנו מסתכלים באמת על קבוצות פורום בחולון, שהן מאוד מאוד חזקות שם, הפייסבוק הוא מאוד חזק שם, אנשים די מעשו במוטי ששון. יכול להיות שבאמת הקערה תתהפך על פיה, ובסוף... אגב, צריכים גם להגביל קדנציה של ראשי עיר, מה זה הדבר הזה? מה זה 30 שנה? מה זה 30 שנה? מה זה הדבר הזה? ממש מלוכנות. מה זה הדבר הזה? 30 שנה שריף של עירייה? חולש על כל המכרזים. הוא נבחר באופן דמוקרטי, מרוצים. חולש על כל הניסיון. על כל המכרזים, על כל הקרקעות, על כל הרישיונות, על הכל הוא חולש. 30 שנה, מה זה הדבר הזה? זה מטורף, זה מטורף. מה זה הדבר הזה? אין מה להגיד. בסדר, שאומרים גם על ביבי, אגב. אגב, גם צריכים להגביל, כרגע שאתה ראש ממשלה, שתי קדנציות, גג או 8 שנים, מה שבא קודם. מה זה הדבר הזה? אני יכול להגיד שבאמת, כן, אני גם מסכים איתך לגבי הכהונה של הקדנציות, זה לא נורמלי הדבר הזה. מוטי ששון יושב שם כבר שנים, ויש המון ראשי ערים האלה כאלה שאנחנו רואים בכל הארץ, שיושבים שם המון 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 שנים, אין מה לעשות, זה משנה לגמרי את התוצאה. אני כן חושב שאנחנו נראה הרבה שינויים בבחירות המקומיות הפעם, וכן, השיוך המפלגתי ישנה מאוד את התמונה פה. רצינו לדבר באמת גם על הקואליציה שיכולות להתקיים שם, אז באמת אפשר לדבר על זה שמורן ישראל, מוטי ששון ותקווה חדשה, שזה מרץ, כן יכולים להקים שם איזושהי קואליציה, מאידך יש גם את ש"ס שהם מאוד חזקים שם בחולון ויכולים להיכנס לקואליציות השונות שם. שאלה אם בסוף מוטי ששון יחליט להישאר אם הוא לא ינצח בבחירות. זה הקלף המכריע. אנחנו נעקוב, יש עוד חדשות טובות, אגב זה ב-1 בנובמבר, מתי זה? ב-31 לאוקטובר. לאוקטובר? כן, מיד בסוף אוקטובר. איך אתה אוהב? זה הבשורה טובה. אנחנו נעבוד פה בכל מקרה, אבל עם ישראל יוכל לנפוש יום אחד. דודי טל, תודה רבה. תודה רבה. מעניין מאוד.